אתה, מה קורה לך שאתה לא ישן? וואי, לא. עדיין אתה אומר, תודה שבאת לחיי? לא, אני אומר, קח אותי אלוהי. בא מן השתיקה, חוזר לה... בא מן השחיקה. תודה שבאת לחיי. היי, יקיריי, מה העניינים? מה שלום? ככה אתה מתחיל? לא, מה? אז איך להתחיל? לא, בסדר, אני בדרך כלל אוהבת שאומרים שלוש, שתיים, לא יודעת, קצת אחת... לא, תתחיל, עשית מהמם. שלוש, ארבע. זה ייכנס הרי. ברור שזה ייכנס, חייב להכניס את זה ככה. היי, יקיריי, מה העניינים? שוב באנו עם המון התלהבות. סתם. היי, יקיריי, מה העניינים? מה שלומכם? מה קורה? שוב אנחנו נפגשים בוודקאסט. כל הזמן שואלים אותי, מה זה וודקאסט? כולם מכירים את הפודקאסט. אז לא. וודקאסט, וידאו, קאסט. בקיצור... תודה לך על זה. תודה. תודה, כתוביות, תודה. הסברתי הכל. ותחת... מי שאל אותך? אמא שלך, אבא שלך. אני לא אצליח, אני לא אצליח לעשות פתיח לתוכנית, וידעתי שאיתך זה לא ילך לי. אתה הזמנת אותי. ידעתי. תעשה, זה מאוד יפה עד עכשיו. חברות של 12 שנה, גבירותיי ורבותיי. ומה יצא? והיא לא נותנת לי לדבר. לא, יצאו דברים טובים. זה מהות מערכת היחסים. יצאו דברים טובים, שידחת לי את אשתי, שרתי לך שיר חופה. נכון. היו פה יחסי גומלין. בקיצור, המיזם של נו פילטרס היום, בתודה שבאת, באת לחיי, באת היום. היום שמתם לב, זה באת. אחרי כמה באת, יש לנו את חברתי היקרה והמוכשרת, אחותי, מאימא אחרת, שאני מאוד אוהב, כאילו, באמת, היא מפוצצת כישרון, האישה בין המצחיקות שאני מכיר, מהממת בכל קנה מידה, באמת, היא מוגזמת, מוגזמת במתנות שאלוהים נתן לה. מירב פלדמן, תרימו לה! מאמי, זהו, אפשר כתוביות. ההמונים פה משתגעים. ההמונים פה משתגעים. אני חשה, קודם כל, איזה כיף להיות פה. תודה, תודה. תודה שבאתי לך, איך? היום אנחנו נדבר קצת עם הגברת מירב פלדמן. לא יהיה שיחה, לא תהיה שום שיחה. יהיה שיחה, וגם שיחה רצינית. בוא נספר להם איך הכרנו. בואי נתחיל באיך הכרנו. איך הכרנו? אני אוהבת שהכי מאפשרת לך לשאול את השאלה. ברור, ברור. אני הופך להיות המרואיין. שתי דקות ואני המרואיין פה. לא, כי בדרך כלל, אנחנו באמת, אנחנו חברים הרבה מאוד שנים, בדרך כלל, רוב השיח כשאנחנו נפגשים, אתה מדבר. באמת? כן. כי את לא מפסיקה לשאול. לא נכון. את מתעניינת מדי. לא. רציתי להעיר לך את זה כבר 12 שנה, אני מנסה להעיר לך על זה, תפסיקי לשאול שאלות, תני גם לי להשחיל שאלה. זה נכון, עשיתי מזה פורמט, אבל... לא, כי אתה לא מסכים שבאמת יש רגעים לפעמים כשאנחנו נפגשים שאני אומרת לך, קובי, אני מעט מזדקנת, וגם אין לי בייביסיטר יותר. נכון. תודה, כתוביות. אבל את שואלת, אני באמת, את כאילו, אני חושב שאם לא, אם לא היית שחקנית מאוד מאוד מוכשרת, ובאמת אומנית מאוד מוכשרת, את באמת היית יכולה לשבת על ספת הפסיכולוגית בלי בעיה. כי את בן אדם מאוד מאוד מתעניין. אני יושבת, דרך אגב, אני שנים יושבת על הספה. על הספה, אבל לא... באמת, שאת הולכת לפסיכולוגית. נו. מי באמת מטפל במי? הוא סיים את המערכת היחסים בינינו. הוא אמר לי שאני... כי פתרת לו את כל הבעיות. שאני בוגרת את הפורמט. פתרת לו את כל הבעיות. הוצאת אותו לחיים בריא. הוא במקום טוב, הוא... לפעמים הוא שולח לי תמונות. תראי, אני בכל פעם שאני כאילו מדבר עם אחד מחבריי שמגיעים לוודקאסט, אז בא לי לחשוף את ה... אתה חושף את הגיל שלך כשאתה שם דגש על המילה וודקאסט. למה? כי מישהו שהוא קול, שהוא היפ, שהוא צעיר, הוא לא אומר וודקאסט, הוא פשוט אומר וודקאסט. אבל זה כמו לקרוא... אנחנו מרגישים כי אנחנו... זה חדש לנו. אז בוא נעשה, את מכירה את אלה שעושים כאילו בין לבין? כן. אצלנו היום בוודקאסט, או וודקאסט, אז כאילו, שזה גם בין פה לבו. עכשיו הם כבר ניתקו. כן, אה? הלכו. תחזרו רגע. נו. מרבי, איך הכרנו? ממעשה טוב שלך, אני חייבת לומר. הכרנו ממעשה טוב שלך. שלא מאפיין אותי. שזה לא מאפיין אותך. אני הייתה איזושהי נקודת זמן שחשבתי שאני גם אהיה זמרת. וכתבתי חומרים, זה היה איזושהי שנה מחיי, שמנכלתי את החברה של עצמי, מה שנקרא. ואמרו לי, אז בזמנו,
שיש בן אדם נורא נחמד, שקוראים לו משה פרץ, אבל הוא כרגע לא פנוי, וממליצים לך לפנות לקובי אפללו, כפשרה, שהוא מסייע ככה ושוטח את משנתו וניסיונו לאמנים כזה חדשים שמנסים ככה להתחיל לדרכם בעולם המוזיקה. וכפי שאתה שם לב, העצות שלך מאוד עזרו לי. אבל אני אגיד לך מה. סתם, היית קסום. לא, אני אגיד לך מה, בוא נפתח רגע סוגריים. החומרים היו מצוינים. תודה. את שרה מהמם. תודה. באמת, מי שהיה במחזמר שיער נחשף, מי שמכיר אותך גם בואי, כאילו את לא, את התחג בלהקות הצבאיות, היית בלהקה צבאית ושרת כל חייך. מוזיקה היא חלק מאוד גדול מחיי, ואני גם מאוד אוהבת לשיר. דני, בני, רוב הזמן נהנה מזה לדעתי. אבל בסדר, אבל זה לא קרה, אתה יודע. אבל אני חייבת להגיד לך שזאת הייתה הרפתקה מופלאה ומדהימה. למה הייתה? יכול להיות שזה עוד יקרה. הכל יכול להיות, הכל יכול להיות. אתה יודע, זה לא, זה דלת שתמיד... כי החומרים היו ממש ממש יפים, אני זוכר ששמעתי שירים. אתה יודע, בוא נראה קטע. לא, אבל באמת, משוגעת. מאוד, ולא סתם אמרתי, מנקלתי את עצמי, וזה איזה משהו, את העסק של עצמי, כי זה איזה משהו שעכשיו, הנה, גם חזר בתצורה קצת אחרת. אם תכף אולי נדבר על זה, אם אתה תרצה לשאול על זה. כי באמת, זאת אומרת, ניהלתי את הדבר הזה, אתה יודע, כן. מוזיקה זה גם, אתה מאוד טוב בזה. זה ניהול גם עסק. רגע, אני רוצה להבין. אנשים לא יודעים איזה איש עסקים ממולחת. כילדה, אבל מה? רצית להיות זמרת או שחקנית? כאילו, מה היה... שחקנית. שחקנית? רצית להיות שחקנית? שחקנית. בגיל 5 כבר, זאת אומרת, אפשר לומר, הכרחתי את המשפחה שלי לשבת ולצפות בהצגות שלי וגם לקנות כרטיסים. באמת? זאת אומרת, הבנתי כבר את הצעד של קופה פתוחה. באמת? מה, מופעי סלון כאלה מופעי וזה? מופעי סלון, וגם, ושיחקתי גם בתוכנית טלוויזיה, אנחנו גם, בואו נראה קטע. זה לא הרמה של לא, גם אצלי, זה לא... של הוודקאץ. להפך. שיחקתי בתוכנית שנקראת החברים של שוש, כבר באיזה גיל 9, וכן, כאילו, זה מאז ומתמיד. מה, מגיל 9? מתי פעם ראשונה פגשת מצלמה? גיל 9? משהו כזה, אני חושבת. נורא מוקדם. אבל זה היה קצת עידן אחר, אתה יודע. מאיזו בחינה? אני יכולה גם להגיד לך, נגיד מאוחר יותר, באזור כיתה ט' התקבלתי למחזמר, לאוליבר, וכזה נורא, אתה יודע, באתי לאמא שלי, אמרתי, אני נורא רוצה לצלם, אני חושבת שזה היה טט, חטא, משהו כזה. קול את זה בלור, כל ה... ואמרתי שאני מאוד רוצה לעשות את המחזמר, והם לא הסכימו. אמרו לי שהם מבקשים אני לחכות עד אחרי שאני אסיים את תקופת המבחנים וזה, וכאילו, והבנתי את זה. באמת? כן. כעסתי איזה יממה, אבל הבנתי שזה יכול לחכות, הבנתי שזה מה שאני עושה לכל החיים, זאת אומרת שזה באמת, זה הריצה שלי לכל החיים. מאוד רציתי להגיע ללהקה צבאית. אחרי להקה צבאית, הייתה לי חברה שעבדה, כשאת רוצה שאני אפסיק לדבר, אני אלך. אין לי בעיה, לא, כי זה, זאת אומרת, לחצת על איזה און ו... לא, לא, אבל הבאנו אותך לפה. את לא רגילה מהמפגשים שלנו, אבל זה... שאני מדברת, נכון. הייתה לי חברה שעבדה בהפקה של השיר שלנו. ממש איך שסיימתי את הצבא, והיא אמרה לי שעושים עכשיו אודישנים, וזה היה עונה כזה על להקה צבאית, אז אמרתי, מסוימת, אני הרגע סיימתי להקה צבאית, מכיר את זה שאתה אומר, זה אני, בתפקיד זה אני. כתבו את זה בשבילי? לא. ושלחתי תמונות שלי כזה, חתכתי, גזרתי תמונות כזה מטיולים שנתיים, כאילו, היה לי איזה בוק או משהו כזה, וגם... עשית לעצמך בוק? עשיתי לעצמי כוח. כתבתי. כתאי עיתונות. כן, כל עוד חיים כאלה, ניסיון, אתה יודע, להקת אפרוחי זה. אפרוחי עוד השרון, גדלת בעוד השרון. רמת השרון. אורה עוד השרון, ריקוד. חייל פירים, לא יודעת, כל מיני כאלה. הייתי פולישוק. ושלחתי. ואז הזמינו אותי לאודישן. לא התקבלתי. אבל... המלהקת, שלה באמת אזכור חסד כל חיי, אסתר קלינג, הזמינה אותי לאודישן של ערוץ הילדים. וזה שינה. וזה שינה. ואז התחיל הכל, כל הרכבת הרים התחיל. כמה זמן היית בערוץ הילדים? ארבע שנים. ארבע שנים? כן.
כאילו, והחוויה הייתה, כאילו, את זוכרת את עצמך כאילו נכנסת לזה בסוג של חשש, כי ערוץ הילדים, אני זוכר, זה היה וואו. תשמע, זה היה חלום. זה היה חלום, כתבו לי בספר מחזור, כתבו לי, אתה יודע, כזה... חבל שלא הכרנו. בטח תהיה בערוץ הילדים. זאת אומרת, זה באמת, זו הייתה מטרה. והגשמתי את החלום הזה, ובאמת, אתה יודע, היום לימים אני חושבת על זה, איפה אז בגיל 20, היום זה באמת קצת עידן אחר, אבל אז בגיל 20 להחזיק לבד שידור חי כל יום, איפה יש דבר כזה? זה משוגע. זה משוגע. זאת אומרת, קיבלתי ניסיון וכלים מטורפים. וזה גם המון צפייה, זה משהו שכאילו... זה היה הדבר היחיד שקיים בזמנו, אנחנו מאוד מבוגרים. מאוד מאוד מבוגרים, זה הגנים הרומנים פה. צריכה, זה גם גנים בהחלט משומנים וטובים. אני מאוד אוהב דווקא את ההתבגרות, את יודע? באופן כללי, מרבי, אני באמת, אני לא מבין כאילו למה יש איזשהו הלך רוח של בוז להתבגרות לא, לפעמים. לא, לא. לא מהמקום, מהמקום של כאילו העולם שייך לצעירים, העולם זה, צריך להיראות צעיר, צריך להיות יותר צעיר, להרגיש... וואלה, לא מגניב. כאילו, אני אגיד לך את האמת, כאילו, כל העניין של... תרתי משמע, הלבנה, כאילו, מהשיער ועד האופי, זה משהו שאני מאוד מחבק. אני מת על זה, אני חושב שגם יש משהו שקורה לך אחרי, אפילו אחרי גיל 40, שפתאום המקום הזה של מה יגידו, ואיך יגידו, ואתה כאילו, אתה משהו בך קצת משחרר את זה ונהיה חף מהדבר, וזה עולם, זה שחרור מאיזשהו כלא בתוך עצמך, שככל שהוא קורה יותר מוקדם, ככה אתה יכול להיות אומן יותר גדול. זה מדהים. אני חושבת שיש לנו את זה, כתוביות. נהדר. מה יפה גם בקובי, וזה גם כשדרך אגב שהוא התראיין בתוכנית שלי, הוא מתעורר תוך כדי. נכון. עכשיו, כשאתה מגיע לתחילת המפגש, הוא בשני טון מתחת. נכון. נכון, אני למטה. מה זה בנמוכים? אני צריך להגביר את הבאס. באס, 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 באס. נכון. ואז תוך חצי, פתאום פלאק. פתאום הוא עולה. פלאק. פתאום הקול של הילד מפרחי ירושלים יוצא החוצה. אני חושבת אבל שזה גם ההורות מאוד עושה את מה שתיארת. כן, כי פתאום אתה חי, פתאום יש בן אדם יותר חשוב ממך בעולם. לחלוטין, וגם אני חושבת שהעייפות מאוד תורמת לזה. אני מוצאת עצמי פשוט אומרת, אין לי מה לריב עם זה עכשיו על הסף, אני עייפה, לריב הזה מיותר, לא צריך. תגידי, אבל שאלה לי אלייך, אחרי שיצאת מערוץ הילדים, את יוצאת... כן, אנחנו חוזרים. אוקיי. תראה, אני מכיר, הצופים צריכים להכיר סקיפ, אותך. אתם עושים סקיפ, ואז... כן, אנחנו חוזרים, וזה הכל כאילו פרילנס. בקיצור, אני אגיד לך מה. אחרי שיצאת... הרי היית צריכה לחצות את המקום הזה של מכוכבת ילדים מאוד גדולה, למקום שבו, את יודעת, את רוצה להיות עכשיו כבן אדם שהתבגר. לקהלים יותר זה. איך עשית קרוסובר הזה? קודם כל, כפי שתיארת, אנחנו, הטבע, כן. אתה מתבגר. נכון. ואני חושבת שבאמת עברתי שם גם איזשהו גיל התבגרות, זאת אומרת, בכלל, by definition, כן. מה שנקרא. זאת אומרת, באמת התבגרתי בתוך המקום הזה וקיבלתי שם המון הזדמנויות ראשונות. זאת אומרת, ככה גם התחלתי לשחק, וזאת הייתה באמת רכבת הרים, כי באמת, איך שהגעתי לערוץ הילדים, זה היה גם להנחות, היה גם השמינייה, היה גם פסטיגל, גם הבורר. זאת אומרת, זה היה וואו, ובאמת בתקופה, שוב אני אומרת, מאוד מבוגרים, שלא היה את כל המדיות החברתיות האלה, אז זה באמת היה 100%, מה שאני קראה, כאילו, יכולת לקבל את הרייטינג הכי גבוה שיש. עבד את עירוף. אז כן, אתה יודע, גם בגיל מאוד צעיר, זאת אומרת, כמו שאתה אומר, עבדתי בטירוף. כן. ובאיזשהו שלב, כמו שאמרתי לך, מאז ומתמיד ידעתי שזה יהיה לכל החיים, שזה המקצוע שלי, זה מה שאני רוצה לעשות. והיה לי מאוד חשוב ללכת וללמוד ולהתמקצע, ובאמת אחרי 4 שנים בערוץ הילדים הלכתי ללמוד באוניברסיטה וללמוד משחק וגם ללמוד את זה באופן פרטי, ואני עד היום לומדת, יש לי מורה, קוראים לו ערן פסח, אנחנו לומדים עד היום, כל תפקיד, כל דבר, כל מפגש, אני עובדת איתו. אני מאוד אוהבת ללמוד. והיה לי חשוב לעשות תיאטרון, וזה קרה גם דרך הלימודים. זאת אומרת, שם גם הכרתי כל מיני מחזאים ובימאים, והתחלתי לעשות פרינג' וככה באמת הגיע הקאמרי אחר כך. ראיתי לונג רן, והבנתי מתישהו שהתבגרתי, זאת אומרת, שיש לי עוד תחנות. שלמדת, גילית בעצמך כאילו דברים שלא ידעת על קיומם? בלימודים? כן.
אני חושבת שהכיף בלימודים זה האפשרות לטעות וליפול, ובמקצוע שלנו זה פשוט גם לעיני הרבה אנשים. מנהג קצת מוזר, אבל בבית אני לא ככה. מה אני מדבר על זה בבית? אתם לא סתם אומרים, שלא יהיו אנשים. אז כן, אני חושבת שזה בעיקר, והלימודים גם פתחו לי את הראש. גם למדתי באוניברסיטה, ושם היה לי גם אפשרות גם, אתה יודע, ללמוד קולנוע ולוויים, ולשחק בסרטי סטודנטים, ולעשות תיאטרון קצת אחר. אז זה באמת פתח לי מאוד את הראש, והבנתי שזה תהליך. אבל יש לך, אתה יודעת, מההיכרות שלי איתך, יש לך איזשהו משהו באופי, כן. שתמיד הלאה. הלאה, הלאה, באמת, את כאילו, יש בך משהו שלא מתבוסס, לא משנה מה, באמת, כאילו, אני חושב כאילו, עוד פעם, אני חולה דוקו, וכל פעם שאני רואה דוקו על שחקנים, אני רואה מצבים שבהם הם כן שוקעים אחרי שנגיד הם סימנו איזשהו תפקיד שהם בטוח, כמו שאמרת, שהם בטוחים, בטוחים, בטוחם, בטוחים שהוא תפור למידות שלהם, ואז פתאום הם נגיד לא מקבלים אותו, ואז הם מתבוססים קצת, וקשה להם להתאושש, וקשה להם זה. תראה, קודם כל, 95% מהזמן במקצוע שלנו זה לא. אנחנו הולכים כל הזמן לרעיונות עבודה, וגם הנה, תיארת את הנקודה של ערוץ הילדים, בוא, זה לא סוד, כן? זה משהו שפיתרו אותי. באיזשהו שלב. ככה הדבר הזה נגמר. כן. סיימו את החוזה, ולא חידשו אותו יותר. וכן, זאת הייתה תקופה, ואז גם זה הייתה התקופה שהחלטתי ללכת וללמוד, אבל כן, הייתה איזושהי, כמובן, תקופה של נפילה, של, זה כמו בגיל ההתבגרות, של להגיד, אוקיי, מה עכשיו? מה הדבר הבא? לאן אני מתבגרת בתוך המקצוע הזה? והבנתי שכדי שאני אגיע, שאני רואה את זה לטווח רחוק, אז כן, אז אני רוצה לעשות תיאטרון, אני רוצה לעשות דרמות, אני רוצה... זאת אומרת, כל פעם אני בן אדם שמאוד שם לעצמו כל הזמן מטרות. אבל אם נגיד ש... לא תמיד הם קורות. אם נגיד סטודנטית למשחק עכשיו, או שאיזושהי בחורה צעירה שחולמת להיות שחקנית, אם אין לה את הדבר הזה באופי, אין לה את הדבר הזה של כאילו... גם מכל לא של אודישן כזה או אחר, היא לא קמה מהר ואומרת כאילו, הלאה, היא לא מקומה בתחום? איזה מקצוע לא מקבלים לא? פשוט פה הלואים הם מאוד חשופים. מה זה חשופים? הם מאוד חשופים. והם רבים. נכון. בוא נאמר שהם הרבה יותר... אבל אני באמת... בממוצע הם הרבה יותר מאשר מקצועות אחרים. אם יש משהו שלמדתי מהלימודים שלי, ומההורות שלי גם, וזה לשים את המקצוע במקום הנכון, בפונקציה שלו. אתה יודע, נכון, זה המון ממי שאני וזה, אבל זאת עבודה. ומתי הרגשת שכאילו ממש הצלחת לעשות את המעבר, אבל המעבר האמיתי, כאילו מהמקומות האלה של כאילו, מה בשיער? שפתאום זה תפקיד ראשי, וזה תיאטרון, וזה כמה... אתה יודע, זה היו הרבה נקודות. זה גם יכל להיות הצגת פרינג' הזאת שעשיתי בצוותא, וגם התפקיד בניו יורק שהיה, ושיער, ולימים הגיע נפסו. אתה יודע, כל דבר היה איזה עוד עליית מדרגה כזאת. כן. אבל שוב, אני חושבת שזה באמת ממקום פשוט של ראייה ללונגרן. אני עד גיל 80 אני אעשה את הדבר הזה. אני כחבר טוב שלך, אני כן יכול להגיד... לא תמיד, יעקב. לא תמיד. בנקודות... לא תמיד. שהייתי חבר טוב שלך... כן. בנקודות האלה, אני כן יכול להגיד לך שאני... זה כן, זה... מיץ זה אני קוראת לו אב מזון. קפה זה אב מזון. מיץ אדמה. אני כן יכול להגיד לך שאני חושב שכאילו הייתה איזושהי זריחה מאוד מאוד גדולה שעלתה על חייך, לפחות מה שאני מכיר, בשיער. ואז פתאום, את יודעת, אחד מהתפקידים הראשיים, פתאום את שרה, פתאום נחשפים אלייך הרבה יותר, פתאום זה... ואני זוכר שבאתי לראות אותך בשיער, כאילו, גם אני פתאום גיליתי איזשהו כישרון שמתפרץ על הממה, וגם קלטתי שאת נורא נהנית, את מאוד נהנית. מאוד נהנית. קודם כל, זה באמת מחזמר שצפיתי בסרט בילדותי. אז זה באמת, התפקיד של ג'יני, זה כאילו, זה היה מבחינתי, באמת, זה היה חלום. וכן, זה היה איזו התפוצצות כזאת. שלי, אתה מכיר לפעמים, אני בטוחה שאתה מכיר את זה מהופעות לפעמים, שאתה אומר, כאילו, היום הכל התפוצץ לי כזה בטוב, החוצה.
כן. אז כן, זה היה בשבילי ממש חגיגה, וזה באמת, זה פתח לי המון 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 צ'קרות. זה אומר שמאוד קפטן, מאוד הצליח. קפטן, אגב, מאוד. קפטן גם, משה קפטן הבמאי, הוא גם הוא מלווה אותי באמת בהרבה גם תחנות אחרות בחיי, גם בלהקה הצבאית. כן, היה משהו במחזמר הזה, אני לא יודעת, גם יש לי המון חברים באמת בנפש שאנחנו חברים היום מהמחזמר הזה. היה בזה משהו, זה נכון. זה קטע. אבל תיאטרון זה דבר שאני מאוד מאוד אוהבת, והנה, היום אני, היום יש לי בית שאני גם מאוד שמחה להיות בו בבית לסין, ויש הצגה חדשה שנקראת ארבע אמהות הרוע, כי זה לא רק תודה שבאת לחיי. כן. עכשיו אני כן יכול להגיד לך, פתאום הגיע נפסו. כן. תראי, אני לא יודע, גם למלחמת המינים לפני כן, וגם זה וגם זה, מתי הרגשת שאנשים ממש יודעים שהקהל ממש נחשף? עכשיו, באמת, מי שלא מכיר אותך, לא באמת יודע. יודע שאת מצחיקה, אבל לא יודע כמה את מצחיקה. את אחד האנשים הכי קוראים ever, כאילו, באמת. אני לא יודעת אם זה יוצא כל כך דרך אגב הרעיון הזה קצת, כאילו, יש רגעים ש... אין מה לעשות, אבל זה רעיון, את יודעת, שככה שמכירים אותך. ככה מכירים אותך. שבעצם אומרים, הם די... לא, אני אגיד לך מה, על מה אני... את יודעת מה, על מה אני כן חושב? אני חושב על זה שיש... כל כך הרבה, שזה שירות לכל כך הרבה, גם אמרתי את זה לאילאי שהוא היה פה, יש כל כך הרבה כותבים מאוד מוכשרים, יש כל כך הרבה שחקנים צעירים, בני 16-17, שהם מאוד מאוד מוכשרים. אני לא חושב ש... אני חושב שזה גם איזושהי שליחות שיש לי בחיי, בגלל שעברתי את הדרך שעברתי, ואכלתי לה קרדות, כאילו מלא זמן ומלא זה, מלא זה. עכשיו, לי לא היה את הדבר הזה כמו שלך יש באופי. אני כל כישלון, כל מכתב דחייה, כל זה, אתה יודע, את המכתבי דחייה שאתה מקבל מחברות התקליטים? ודאי. זה, קיבלתי. זה, אבל איך התמודדת איתה? אני... הלאה, נכון? הלאה, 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 הלאה. אז אני חושב שזה שירות מדהים לאנשים שיושבים ואומרים כאילו, מה אני צריך לגייס עוד לפני שאני מנסה. שוב, זה באמת מתוך ידיעה שזה המקצוע שלי, ותמיד חיפשתי גם בתוך, גם בתקופות שאין, ובוא, יש הרבה תקופות שאין, בסדר? זה כמה חודשים שאתה מצלם, תיאטרון באמת שומר לך על איזושהי יציבות בחיים, אבל זה תקופות שמצלמים, ואז תקופות... חוץ, אלא אם אתה, וזה מה שאני גם רוצה להגיד לך, אתה גם, אני אדם שגם מייצר, ואני חושבת שזו ההתקדמות וההתפתחות, לייצר תוכן, לכתוב, לעשות, וזה מה שאני עושה היום. וצריך לזה אומץ, גם. לוקח זמן, לקח לי זמן עד שהייתי מוכנה לעשות את הדברים האלה. אבל היו תקופות שגם הייתי מורה מחליפה, והיו תקופות שהבנתי שאני צריכה ללכת ולהנחות ולעשות כל מיני. זאת אומרת, מה שצריך בשביל, בוא, אנחנו גם צריכים להתקיים ולהתפרנס. נכון. אבל הבנתי ש... אבל הכל בגבולות ה... בתוך המקצוע הזה, שאני יודעת שהוא... זה מהבית? המעטפת. זה מהבית? והיית שני הורים שהם כאלה? תראה... אחיות? אני יודע שהאחיות שלך הן מאוד דומיננטיות מהבית... בחיים שלך. נכון, האחיות שלי מאוד מאוד דומיננטיות בחיים, הן חברות הכי טובות שלי בעולם. וגם ההורים שלי מאוד אמרו לי שעם רצון ועם עבודה קשה, אני אוכל להשיג את מה שאני רוצה. אבל תראה, זה לא תמיד... כן. אבל אני מנסה. אני מנסה. אבל את לא מתייאשת, זה העניין. אני מתייאשת, כמו שכולם. יש רגעים שאתה מתייאש, אבל אני מאוד, יש בזה משהו שדווקא מדליק אותי. כן? כן. מה, הדבר הזה של כאילו, של... אני מאוד, של... אני מאוד רוצה להוכיח לעצמי. להוכיח לעצמך. כן. זה כאילו במעגל סגור כזה. רוב השיח שלי הוא עם עצמי. באמת? כן, מול עצמי. כן. ונגיד בנפסו. כן. הרגשת איזושהי שליחות בתפקיד הזה? בהחלט. מה זה שליחות? הרגשתי שיש לי זכות להיות דוברת וחלק מפרויקט שהוא חשוב ושיש לי תחושה שגם יעשה איזשהו שינוי. כן, אני מכיר, כאילו, כי באני מאמין שלך, בנימים, אני יודע כאילו שגזענות זה משהו שנורא מרגיז אותך, נורא מעצבן אותך, כאילו, את רואה בזה איזשהו עיוות של העולם. ממש ככה. ואני חושבת שהסדרה הזאת בדרכה, כי הומור הוא כלי מאוד חזק. כן. מאוד. כי בעצם יש לנו איזו אפשרות שהוא נותן לנו כצופה, אנחנו מקבלים איזושהי מראה. נכון. שאנחנו לאו דווקא מודעים לה, אבל בסופו של דבר הסימונים הם נופלים. וכן, אני חושבת שהסדרה הזאת שפכה אור על הרבה מאוד נושאים שמוטל עליהם חושך, והצליחה להביא אותם ללב הדיון הציבורי וללב הפריים טיים. זאת אומרת, זה... איך את מסבירה את זה? את יודעת שפעם סבא שלי אמר לי דבר מאוד מאוד יפה, הוא אמר לי, תשמע,
אם אתה יודע מה הבעיה, פתרת 50% ממנה. קודם כל, כאילו. העניין הוא לדעת. עכשיו, אני מתעכב איתך על זה בכוונה, כי באמת נפסו לצד ההומור ולצד הזה, אני חושב שזו אחת הסדרות הכי חשובות שנעשו פה, בגלל שאנחנו מדינה מוצפת גזענות, ומוצפת, אתה יודע, שיח מאוד מאוד רגיש ואלים, וזה היה מקום ענקי, חלל ענקי שנפסו נכנסה אליו, והיום שאני מסתכל על זה, אני אומר כאילו, למה אני מתעכב על זה? איך יכול להיות כאילו מזווית הראייה שלך, שהעולם יודע מה הבעיה שלו? הוא יודע שיש לו בעיה מאוד חמורה עם גזענות. ועדיין, לפעמים אתה מרגיש שלא רק אנחנו כאילו צועדים לעבר הפתרון, אנחנו גם הולכים אחורה. איך את רואה את זה? זה נראה לך מוזר כאילו מהזווית ראייה שלך? כי שאלת וענית, אז אני לא, אני אומר כאילו, זה נראה מוזר. מה נראה? לא צריך להבין את ה... אני בא ואני אומר, איך את מסבירה את זה שהעולם יודע את הבעיה? כן. ועדיין לפעמים הולך אחורה. שאלת פה שאלה. לא, אפילו לא צועד לעניין של הפתרון. אתה יודע, שאלת פה שאלה גלובלית שהלוואי... בואי נדבר על המדינה. אתה יודע, אני בן אדם שמאוד... דרך אגב, כל השיחות האלה הם בדרך כלל... השיחות שלי האלה הם בדרך כלל עם יעקב. נכון. שפה, זה הרגעים שאתה מדבר בדרך כלל 3 שעות, ו... כן, אבל עכשיו אני שואל את דעתך. אבל אנחנו באמת, לא, אני חושבת שאנחנו באמת אחרי איזושהי תקופה של הרבה שנאה ושהתססה אחד כנגד השני, ואני חושבת שבאמת, אולי אני תמימה, אולי אני אופטימית, אני חושבת שהיה ברור שנדרש איזשהו שינוי גדול. כן. אני רוצה לקוות שהשינוי הזה איכשהו קורה עכשיו. אני חייבת להגיד לך, הרבה השתנה בפרספקטיבה שלי, או בהסתכלות שלי, זאת אומרת, כאימא. פתאום אתה באמת, אני מאוד אוהבת את המדינה שלנו, מאוד. והיו לנו כל מיני הזדמנויות, מי כמוך יודע ומכיר, זאת אומרת, לבלות כמה שנים כתוצאה בעקבות עבודה וזה. יש לי משהו שמאוד מחובר לכאן, ומאוד חלמתי להקים את המשפחה שלי כאן. אבל פתאום שנולד לך ילד, אתה מסתכל ואתה שואל את השאלות ואתה אומר, רגע, ככה, איך אני רוצה שהילד שלי, זאת אומרת, איפה הוא יגדל, איזה בית אני רוצה שיהיה לו. אתה יודע, שאני הייתי ילדה, אנחנו הרבה מדברים על זה, היו אומרים, עד שאת תגדלי, לא יהיו כבר מלחמות, ולא נלך לצבא. היום כבר לא אומרים את המשפט הזה. נכון? לא אומרים יותר את המשפט הזה. והדברים האלה פתאום מקבלים הרבה יותר נופך ומשמעות, פתאום כשאתה הורה. אז אני באמת, אתה יודע, הרבה שואלת היום את השאלות האלה, הרבה שואלת כאימא, אני משותפת אותך באמת... אפילו בתקופה הזאת עכשיו, שהיה את תקופת הלחימה, והנה, וחוויתי את זה פעם ראשונה כאימא, עם דני. כן. זה נורא קשה. אני לא יודע, אני קראתי משהו. קודם כל, אני חושב שגזענות, לפני הכל, זה טיפשות. למה זה טיפשות? כי כשהעולם חווה גזענות, אז האנושות, כאילו, הכי לא במיטבה, דבר ראשון. דבר שני, זה נורא שטחי. זה מאוד מאוד שטחי. אם אתה חושב על הדבר לעומקו, ואתה באמת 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 קולט שאדם שיש לו אור לבן יותר, ואדם שיש לו אור שחור יותר או כהה יותר, וזה הדבר היחיד שגורם לגזענות הזאת, זה נורא שטחי. זה כאילו כמו אפליה על צבע עיניים. זה צבע. זה משוגע. זה שכתוצאה מזה נוצרו המון המון דברים שהם הרבה יותר מורכבים, אבל זה שכביכול יש מצבים שאדם שבגלל שהוא נולד עם צבעים מסוימים, רואה באדם אחר שהוא בצבעים אחרים נחות ממנו, זה משוגע, זה שטחי, זה טיפשי ברמות הכי... זה באמת כאילו, באמת האנושות בשטחיות הכי הכי קיצונית שלה. זה מה שאני חושב. וקראתי משהו מאוד מאוד יפה, שאומר שבתכלס זה לא רק בצבע, זה לא בצבע. כל העניין הזה של מלחמות וכל העניין הזה של גזענות וזה, זה פשוט פחד של האינדיבידואל שהאחר ייקח את מקומו. שתכלס, עכשיו, אני איש אמונה. באמונה הבסיסית אומרים שכאילו מה ששלך, שלך.
שלך, שלך, אף אחד לא יכול לקחת לך. יש משפט מאוד מאוד יפה בקבלה שאומר, אין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו אם לא נמקי בו. אדם הוא מלכות, ואדם אחר הוא מלכות אחרת. ואין מלכות נוגעת בחברתה. אין מצב כאילו שמישהו ייקח את משהו שהאלוהים גזר שהוא שלך. כאילו, ואני חושב שזה משם, זה מגיע מהמקום הזה. וכשאני רואה נפסו, ושאני רואה, אני פתאום קולט כאילו ש... לא רק שזה עושה שירות מדהים, זה מראה לנו את האנושות בשיאה. באמת, הכי הטבה, ובינינו, ותשמעי, וזה כאילו, ויש משהו בעולם, למה אני אומר את זה? כי יש משהו בעולם שכן מבין את זה. ואחרת, אחרת בכל זאת, הסדרה הזאת זכתה ב... כן, יש אמי בינלאומי. אמי בינלאומי, זה משוגע. נכון. זה משוגע. כן. איך הרגשת שזכיתם? זה היה כאילו הרגשת שזה... קודם כל, זה באמת... זה וואו. זה היה... זאת אומרת, כולנו הגבנו ככה. כן, הייתם בהלם קצת? זה נורא מרגש ונורא משמח, ובעיקר אני חושבת שמאוד מרגש היא יצירה ישראלית, אתה יודע, ישראלית מקומית, הנה, מגיעה ומעוררת כאלה עדים גם בעולם. מעבר לזה שגם, אתה יודע, יוסי, שזה סיפור, וחשוב לציין, מי שיצר את הסדרה זה יוסי וסה וליאת שביט ושי בנתר, שגם מביים את הסדרה. שזה סיפורו האישי, אז אני בטוחה שגם היה לו עוד יותר רבדים מאוד מרגשים בתוך הדבר הזה. אבל כן, זה היה מדהים, ואתה יודע, אני חוזרת רגע למה ש... כאילו, למה שאמרת, פתרונות, יש לך פתרונות, הלוואי והיו פתרונות. אני חושבת שאתה יודע, התרומה שלי ושלך, יש פה, במדינה שלנו יש גזענות והתססה ושנאה בהרבה רבדים. אני פשוט חושב שזה, אני חושב שזה כאילו, הפתרונות, קודם כל תסתכל על המקור, תסתכל על שורש הבעיה. שורש הבעיה, לדעתי, פחד. פחד, הפחד מהאחר. עכשיו, האדם, אומרים שכאילו התגובה האינסטינקטיבית, אחת התגובות האינסטינקטיביות שלו הכי הכי קיצוניות זה פחד. הכי מאופיינות לו, פחד. דבר ראשון, הוא הולך למקום לא מוכר, הוא נכנס לאיזשהו יער חשוך, הוא נכנס לזה, פחד. למה? כי הוא רואה חושך, הוא לא רואה. עכשיו, מה אתה עושה כדי לראות? מכיר. טיפה סבלנו, טיפה תכיר, טיפה תקשיב, אתה מטפל בשורש. זה מה שאני חושב, בסופו של דבר. אבל אני רוצה לחזור איתך רגע לעובדה שאני חושב, לעניות דעתי, שההומור המבריק שלך, שנולדתי איתו, בהתנהלות שלך ביום-יום לשבת עם עירב, זה כאילו... אבל אני רגע רוצה להסיף לך עוד זה, שאני גם חושבת... לא, אתה אם כבר פרסת תוכנית לארבע שעות, אז כן. זה. שגם אני חושבת שחלק מזה שאנחנו אומנים, אתה יודע, זה גם לעשות איזושהי... לעשות פרויקטים או אומנות שהיא אומרת משהו. כן. והנה, נפסו, זה דוגמה. ולכן היה לי מאוד חשוב לקחת חלק בפרויקט הזה, ומאוד שמחתי להיות חלק מהפרויקט הזה. יש עוד דרך ארוכה, בוא נאמר. אני נגיד, הייתה אחת הנקודות שבהן אני חייב להגיד שהכי התאכזבתי כביכול מהמפגש שלי בעולם האומנותי. את מכירה, היה לי שיר שנקרא אני לא רק. אני בדיוק כמוך מחפש את השמיים, בדיוק כמוך אני אב, אני בן לאב, בדיוק כמוך. אני לא רק שם, לא רק שפה, לא רק... לא אמונה, לא השקפה, לא רק צבע מין. עכשיו, אני זוכר שהיו לי מין תגובות כאלה של מה, נהיית השמאלני? תגיד, מה קשור? השיר הזה מדבר על אהבת חינם. השיר הזה מדבר על המקום הזה שבו אנחנו טיפה צריכים להקשיב, להכיר אחד את השני, ופתאום אתה תראה שהאחר לא כזה מפחיד. ויש מצב שתהיו חברים טובים. אז כאילו, זה נורא נורא יחזב אותי. מאוד מאוד יחזב אותי. אבל את יודעת שיצא לי לראות הרבה... יוצא לי לראות הרבה סטנדאפים של לואי סי קיי, של קריס רוק, שבאמת כמו שאמרת, ההומור הוא כלי משוגע, הוא חרב מדהימה לדבר הזה. ושראיתי אותך במלחמת המינים, באמת, שראיתי אותך בתוכנית שכל כולה הומור, שסטנדאפיסטים וזה פה ושם, אני חושב שכן נחשף, שכן יצא ממך משהו, שאולי עדיין לא ממש הכירו, אבל, אז יצא, עבר לי בראש, אמרתי, למה מירב לא יכולה לצאת במופע סטנדאפ, אם כאילו גם במופע סטנדאפ שלך? חשבת על זה פעם?
תשמע, סטנדאפ זו, זו אומנות, אומנות שגם דורשת הרבה מאוד עבודה, אתה יודע, כל דבר שאנחנו עושים, אתה יודע, גם אם עושים מוזיקה, עושים את זה עד הסוף, אתה צריך להיות בדברים האלה, זה אמונה שלי, להיות במשהו 100%. להגיד לך שאני לא מרגישה שזה מאוד התחיל כזה להתגבש, אני מרגישה שאני אוספת חומרים עכשיו קצת, לא יודעת אם למופע סטנדאפ, אבל זה מאוד התחיל לקרות עם הפורמט, עם הפורמט רשת שלי, שבכלל פתאום יש בזה משהו נורא חשוף ומשתף. וגם במה שאתה מתאר, זאת אומרת, צריך כנראה להגיע לאיזה מקום מסוים כדי להיות מסוגל, להיות חשוף ומשתף. כי כמו, אני מכיר את ההומור שלך, וההומור שלך הוא מאוד חכם. הוא מאוד מאוד חכם, הוא מבריק, יש בו משהו, כן, יש לך, עכשיו את גם, יש לך בטבעי, יש לך כאילו טיימינג לפאנצ'ים, כאילו ביום יום שלך, את יודעת, כאילו, אני זוכר בכל פעם שהיינו, גם שהיינו מסתובבים, גם שהיינו זה, כאילו, יש לך גם את הנקודות האלה שבהם את קולטת דברים קטנים. אני יכולה להגיד לך, גם בטעמי האישי אני מאוד אוהבת לצפות בקומדיות, מי כמוך יודע כמה אנחנו חופרים על הסדרות, כל היום חופרים על הסדרות, מה את רואה, מה אני רואה, מה אני רואה, מה את רואה, אני רואה מה רואה, מה רואה, מה רואה, ראית את זה, ראית את ילד, אני ילד, אני ילד, אני ילד, ראיתי, עכשיו כבר אין לי כל כך אני פחות, זה כבר, עכשיו אם אני מקדישה את זמני לבינג' זה אין לי לילה, הלך, נכון. זה עד ההכלה הבאה, זה... אבל יש דברים ששווים את זה, יש דברים שמצדיקים את זה. באיזה שלב נועם אומרת לך כאילו די? לא, מתי שכאילו, לא, זה פשוט... לא, לא, זה פליי, פשוט רץ. רגע, יש לי עדיין זה, יש לי, בסדר. יש לא, מישהו, דני לא, באיזשהו שלב היא תגיד לו, ביי, תגיד, טוב, אני נשאר לבד, תכין לי קפה. דני, יש לנו הפתעה בשבילך, זו הפקה מאוד יוקרתית. דני בדרך לפה, לא, ועוד דני שנייה. דני היום בן חצי שנה. ביי, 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 מזל טוב, מזל טוב. שלי. עד 120 של בריאות ואושר. שיהיה בריא ואושר. שיהיה ושיר. בריא ועשיר. לא מאמינה שבאמת עברה חצי שנה מאז שהוא יצא לי מהווגינה. יאללה. הלם שלא היה. מה? מי? מה? איפה אני? מי אני? מטורף. על מה דיברנו? על ההומור. אה. על העניין הזה. על העניין הזה, אבל כאילו ברחת מזה מאוד מהר, והברחת גם אותי. כן. מרוענת, מצוינת. תודה. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. כן. כן. אבל אני כן רוצה... רוצה לדבר על הפורמט? אני רוצה לדבר על הפורמט. אני בשוק ששאלת על זה. יואו. כי אמרתי לו, אתמול השארתי לו הודעה קולית, אמרתי לו, איפה, אין, דבר, פורמט. זהו. בוא נדבר על הפורמט. זה היה תחקיר מדהים שעשית לקראת התוכנית, באמת. אני כאילו זה... אני דיברתי את ה... לפני הזה, ועשינו תחקיר שבו סיפרתי על עצמי, בעיקר. התחקיר של מירב היה בעצם לספר לה עליי. כן, כן. בעיקר אותה. כן, כן, זה קשר חד צדדי. זה קשר מאוד חד. אני באמת, מאז שהכרתי את מירב, אני במערכת יחסים עם עצמי, דרכה לפעמים. ו... אוקיי. אז זה באמת, מירב מגיעה למומחים עד הבית ושואלת שאלות על דברים שהיא לא יודעת, שם קליט ופזיז. וזה באמת נולד בתקופת, ליטרלי, נולד בתקופת ההיריון שלי, שפשוט הרגשתי שיש לי המון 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 שאלות. זה קרה איזה יום שירדתי לרכב, והוא לא היה שם. אוקיי. חיפשתי וחיפשתי וחיפשתי, פשוט, והנחתי שהוא נגנב, או נגרר, כמובן כבר התקשרתי, תפעלתי וזה, ואז פשוט הסתבר שהוא היה בקומה אחרת. ואז בעלי... אסף שיחיה. מתוק, מתוק. מתוק, כן. נסיך, נסיך. אז אסף אמר לי, תחיל להגיד את המילה דפש, לא, לא, להגיד לי, לא. והבנתי שאתה יודע, רציתי לצאת ולחקור באמת אם קיימים כל המיתוסים האלה, וגם שיש הרבה דברים שלא אומרים לנו, שלא מדברים עליהם. הכל בשאלה אחת, גו. גם ברמה ההריונית, או שאפילו... במיוחד ברמה, קודם כל ברמה... באמת? כן, קודם כל ברמה ההריונית. כי אני הרגשתי שדווקא לא מכינים אותי לאחרי ההיריון. יפה, ועכשיו, בעונה החדשה, בידי... הורה טרי, שלא יודעת, אני עוד יותר לא יודעת כלום. ויש לי עוד יותר שאלות. אז זהו, אז כל תוכנית, אני באמת יוצאת ופוגשת מומחה כל פעם בנושא אחר. היה תוכנית אחת שדיברנו למשל על קאקי,
שזה חשוב מאוד. 50 גוונים, לא? כן, קקי גב, קקי בצבעים. לא, אבל גם יש צהוב, חום, ירוק, כל יום זה בטעם אחר. כן, כן. זהו, כתוביות. לא, אבל באמת יש המון דברים שלא אומרים לנו, וזה מאוד חשוב לי. לפני שהייתי אימא. כן. מה רמת החשש? כמה חששת להיות אימא? תראה, חששות זה דבר, הוא שם כל הזמן. כל הזמן. אתה יודע, בדיוק היום דני בן חצי שנה, ואני קודם כל אומרת, מה? איך? וואו, מתי? מה? איפה? מי? מה? אה? איך זה קרה? והוא באמת, לפעמים בא לי להגיד לו, ואנחנו דיברנו על זה, שאני, הוא בטח לפעמים הוא מסתכל עלינו, והילד הזה הוא שוב, אני לא אובייקטיבית, אבל הוא ממתק ברמות. הוא בטח מסתכל עלינו ואומר, הם קצת טריליליט רללה, השניים האלה. כן, יש את זה בתראו מי שמדבר, נכון, כן, זוכרת? כן, ואני מקווה שהוא מבין שאנחנו עוד חדשים בזה, ואנחנו באמת נורא משתדלים שהוא יהיה מאושר ושיהיה לו טוב. ושאנחנו בטח אוכלים לו את הרס, אני כל הזמן אומרת שבטח המילה הראשונה שלו, כל הזמן נשקים אותו כמו מזוזה, ילד כמו מזוזה, ובטח המילה הראשונה שלו תהיה די! נכון, נכון. אבל שבאמת, אתה יודע, הוא קם בבוקר, והדבר הראשון שהוא עושה, הוא מחייך. ואני אומרת, אוקיי, כנראה שמשהו... אני עושה טוב. אני עושה נכון. כן. אז כל הזמן יש כל הזמן חששות. כל הזמן, גם לפני, תמיד יש לנו חשש מהלא נודע. נכון. ממה שאנחנו לא יודעים. אני מאוד חיכיתי לדני. כן? כן, אני מאוד חיכיתי לו. אני פחדתי. ממש, שאמילי הייתה בהיריון, נורא פחדתי. אני זוכר כאילו שאמרתי, טוב, אני באופן כללי לא בן אדם של שינויים. אני לא אוהב שינויים. בחרת באמת זה מקצוע, נכון? מה זה מדויק לזה? באמת, זה שאני במקצוע הזה כבר 16 שנה, זה נס גלוי. זה באמת נס גלוי. כי כל מה שעכשיו אני עובד על זה, שהאופי שלי קצת יותר להתאים לדבר הזה. כאילו, זה ממש אני מטפל בזה. אבל אני כן יכול להגיד לך שאין שינוי בחיי שלא טלטל אותי. ברור. ותקשיבי. מה, זה שינוי של 180. ופתאום, עכשיו, כל ההיריון אני זוכר, הייתי עם אמילי בכל המפגשים כמעט, וכל הזה, ובהכנה ללידה, ועניינים, וכל הזמן התעסקו ביום הלידה, ובלידה עצמה, ומה את אומרת? ופתאום אתה קולט שהלידה, שכאילו באמת, הלידה הזה שזה יומיים, ש... כן. שפה אתה מבין שהמין החזק זה נשים? שנייה, יש לי נמק ברגל הזה. שנייה. אוקיי. רגע. יופי, השתחרר הנמק? יותר טוב. יופי. בגיצור, אני זוכר שכאילו אמרת... אולי זה המסגן, אני לא... רגע, אני שנייה אעשה את הרגילים הגעים. יופי. אוקיי. צריך לצאת לאיזה סשן יוגה? בקטנה? תמשיך, אחי. בקטנה. תמשיך. בגיצור. נו. זה וואחד שינוי. מה זה שינוי? זה השינוי. זה השינוי. לא מכינים אותך לכלום. אבל בואי רגע תרגיעי את ההריוניות שרואות אותנו. אבל זה מה שאני אומרת לך. אבל יעשית, אבל תרגיעי אותה. באמת עכשיו אני אומרת לך. אותי את מלחיצה. עכשיו הלחזת אותי, ואני לא בהיריון. תמידית. אתה מבייץ. אתה רוב הזמן מבייץ. רוב הפעמים שאנחנו נפגשים, הבן אדם מבייץ. מבייץ. אבל אני אומרת לך, באמת, בשביל זה הלכתי ועשיתי את הפורמט הזה, כי אני, מה שמרגיע אותי זה לדעת. היא הידיעה, היא מאוד מלחיצה, אתה הולך ללא נודע מטורף. ולכן הלכתי ושאלתי את כל השאלות האלה, ואתה יודע, נוצרה גם איזושהי קהילה. ובהתחלה זה התחיל מאיזשהו ניסיון באמת שלי לאמת את עצמי מול התהליך הזה, ולהיות ערה בתוכו של מה קורה פה. ובסופו של דבר, באמת, הקהילה הזו גם גרמה לי להרגיש שאני לא לבד בתוך התהליך הזה. כן. אז זה מאוד עזר לי, לדעת לקראת מה אני באה. אני יכולה להגיד לך שאפילו שהגעתי למיון, או כל הערב הזה היה, לא אגיד מצחיק, מה מצחיק בזה, אבל אני משכתי צירים איזה לילה, זאת אומרת, היה לי כזה ברקטון פרקסן כזה, ברקטון היקס כזה, שגם את זה ידעתי בזכות הפורמט. אני יודע את זה רק מפרנדס. כן. נכון. הפרק הזה של פרנדס. כן. ברקסון היקס. ברקסון פרקסון. ברקסון. שבו, זה לא שהם מדומים, קוראים את זה מדומים, הם לא מדומים, הם באמת קוראים, הם באמת מרגישה, הם פשוט במרווחים יותר, אתה יודע, הם כזה... זה נורא מעליף שקוראים לזה מדומים, שאת... לא, הם מופיעים כזה פה ושם, כמו לירן חולצה אפורה כזה.
יש לי צירים לירן חולצה אפורה. אז בבוקר, להמשיך, אתה בטוח שאתה... כן. בבוקר, את זוכרת הסרט פלאבר? פלאבר. עם רובין וויליאמס, זכרונו לברכה. אוקיי, כן, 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 כן. התחיל לצאת לי מעין איזה פלאבר כזה. אני חושב שהיינו צריכים לעצור בברקס הניקסט. בואי נעצור בברקס הניקסט. פלאבר. אף אחד לא אמר לי על הפלאבר הזה. תראה, איבדנו את כל הגברים. בסדר, אבל הנה, אני מביאה לך קהל חדש. נכון. מה הבאת אותי? תודה שבאת לחיי. אהלן, ברוכות הבאות, מתקתקות. כל אורך כל יום התחיל לצאת פלאבר, וזה באמת, זה פלאבר, אני לא סתם עושה את התנועה הזאת, תדמינו, פלאבר, אפשר להקפיץ פלאבר, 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 פלאבר. אז התחיל להיות כבר מדהיג, וזה פקק רירי, כן? אף לי הפקק, מה שנקרא. תודה רבה, אני הייתי מירב. כתוביות. אוקיי, הפלאבר. כתוביות. זהו, וזה המשיך לאורך כל היום, וזה, אתה יודע, הצירים הלכו והתגברו. באיזשהו שלב אני אעשה long story short, אמרתי לאסף, ואני, אתה יודע, על הפיזיו, תקשורת עצמית, עם עצמי. אמרת לאסף באיזשהו שלב, מאמי, נראה לי שצריך ללכת. את רוצה תה? תודה. כתוביות. אבל אני כן יכול, אני כן יכול להגיד לכם, אני רוצה תה, אני רוצה שהפורמט הזה, שהפורמט הזה של מירב, באמת, כאילו, אני חושב שאם הייתי נתקל בו, אני, ואני גבר, על אחת כמה וכמה, נשים שהן הריוניות, אם הייתי נתקל בפורמט הזה לפני שהייתי הורה, הוא היה עוזר לי, אימאלה. באמת, זה כאילו, את מביאה שם כל כך הרבה ידע וכל כך, ובאמת כאילו, בן אדם שיש לו ידע יותר מוכן. ועכשיו הולך להיות על שינה ועל השיניים ועל משבר 4 חודשים ועל הכל, תשמע, על הקפיצת גדילה, מה זה? זה הוא הבן אדם. מה זה קפיצת גדילה? מה זה קפיצת גדילה? פתאום הילד קם יכול לשתות בירה. זה קטע, פתאום הוא אוכל... לא, הוא פתאום אוכל צעצועים, יכול לנשוך את הספה, אוכל פי 4 ממה שהוא רגיל לאכול, ובאמת, כאילו, יכול להרים אותך על הכתפיים, ואתה אומר, מה זה התופעה הזאת? אומרים לך, קפיצת גדילה. כן, או רגרסיות, אני יודעת שאומרים, כן, הוא רגרסיה. מה זה רגרסיה? מה, הוא חוזר לך לווגינה? לא, גם אחי, מה זה בנג'מין בטן? מה זה הדבר הזה? עכשיו, תראה, אני לא חושבת, דיברנו על זה, אבל לא נחשוף את הטיזר למה זה עושה טיזר, אבל אתה, מה קורה לך שאתה לא ישן? וואי, שיבושים. עדיין אתה אומר, תודה שבאת לחיי? לא, אני אומר, קח אותי אלוהי. בא מן השתיקה, חוזר לנו. בא מן השחיקה. אני לא חושבת שאנשים יודעים כמה אתה דביבון שינה. וואי, אני לא דביבון שינה. אתה חובב שינה. אני חובב שינה מאוד גדול, ושזה נלקח ממני, זה כאילו חיי אינם חיים. כאילו, אני יכולה להגיד לך שאני... אבל גם יש הפרעות, היו לי הפרעות שינה שהתעסקתי איתם. בסדר, לא הכל צריך להגיד להם, יש לך עוד דברים, בוא לא נגיד את הכל. כן, אני פנסיון מלא של... אתה פנסיון מלא. אני עדיין בשלב שאני מאוד, הכל נראה לי נורא רומנטי וחמוד. אוי, הוא פליץ עליי, אוי, אשתי עליי, אוי, אני לא ישנה, אתה מבין? זה בטוח התפוגג תכף, כי זה יש לי אוקסיטוצין, אתה מבין? אני פה בן, אני שרופה, אני שרופה. זה בטוח התפוגג, מתישהו. אז אולי תאמר לי, מה צפוי? אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה צפוי, וכאילו, וגם בנגיע לשלב הסיכומים, כי זה באמת עוד שנייה ערב. אני כן יכול להגיד לך ש... בוא, אחי, אתה עוד היית בפקק, אתה יודע, יש לי עוד זמן בו, לא משנה, נו. אני כן יכול להגיד לך שככל, גם אם, ככל שזה עובד, זה אני כאילו נהיה יותר קל, כי מן הסתם הילד גדל וכל שלב הוא הופך להיות קצת יותר עצמאי, כן. אתה פחות משרת אותו, למרות שיש מצבים שאתה כאילו, אתה מצפה שבגיל 4, בגיל 5, הוא כבר יהיה קצת יותר עצמאי, אתה פחות תהיה, כאילו פרשת ויתרתר. פחות כאילו זה, אני כן יכול להגיד לך שאני יכול להיות פתאום עם אריאל 3 שעות, ואנחנו בבית, ואני מוצא את עצמי, אבא אני רוצה מיט, אבא אני רוצה פיצה, אבא אני רוצה זה, אבא אני רוצה זה, אבא אני נכנס לשירותים, אני רוצה זה, אבא יש לי קקי, אבא יש לי קקי קשה, אבא יש לי קקי כזה, אני רוצה את האייפד, תביא לי את האייפד, ואני נכנס ויוצא, ופתאום אני רואה את עצמי עם תוזז, ואני פתאום אומר, רגע, מה? עצרתי את התוכנית הזאת,
לפני שעה וחצי, ולא המשכתי אותה, כאילו. אבל איזה קטע זה שיום אחד הם יהיו אנשים? והם יהיו אנשים. אני כן יכול להגיד לך, שלא משנה מה אתה עובר, כן. יש תמיד גורם מאזן, שזה רמת החמידות. ככל שהם זה? גדלים גם, רמת חמוד. החמידות עולה. אני מאמין שהיא תהיה טינאג'ר, תגיד, אבא, אתה חופר. וואי, תגיד לך אני... אבא, אתה חופר, אבא, לא, זה... אתה... אז רמת החמידות קצת תרד. אבל בינתיים, גיל 4, גיל 5, פתאום היא מדברת, והיא פתאום זורקת לי כאילו בזה, אבא, מה? הפקקים האלה בלתי. אתה אומר, בוא'נה, את נולדת אתמול. מה זה הפקקים האלה בלתי? עכשיו, אמילי, כל הזמן אומרת, הפקקים האלה בלתי. כן, בת של מיאת. לא ייתכן. אבא, הפקקים האלה בלתי. הבן אדם מתלונן על הפקקים, אתה בחרת את המיקום, ואתה מתלונן על המיקום. מה אתה רוצה ממני? או שפתאום אני יכול להשמיע על השיר פעם אחת, פעם אחת, וזה יכול להרוג אותך. עכשיו אתה בסלון, רואה טלו, היא בחדר שלה משחקת עם בובות, ופתאום אתה שומע אותה, שרה, את השיר ששמעתי פעם אחת. או שהשמעתי לה איזשהו שיר, והיא פתאום כאילו זה, והיא שרה אותו בבית, ואת אותו שיר ששמתי לה באוטו אחר כך. היינו בזה, ואז פתאום אני קולט אותה, עוצם את העיניים ומקשיבה. וואה, זה למות. עכשיו אני בא, אני אומר, אבל אני כזה, אריאל, מה, נרדמת? כי אתה לא חושב שילדה בת 5 שתעצום עיניים להתרכז בשיר. ואז היא פתאום מתחילה לפקוד, ואומרת לי, מה אני עושה? אני מתרגשת מהשיר הזה. עכשיו שתביני, זה דברים ש... לא, לא. אתה, אז הטוב עוד לפנייך. אני נגיד, לדעתי לפעמים, ברור, הטוב כבר הוא זה, אבל אני ממציאה, נגיד, אנחנו שומעים המון מוזיקה, באמת, פחות שירים שלך? אני יודע למה. סתם. סתם, אוקיי. אני משמיעה לו גם, הוא אפילו בצולמות. באמת? עכשיו, אני חושבת שאני ממציאה שהוא עושה נגיד ככה. מבחינתי, בואו נלך לשיעור ריתמיקה, ילד זה. לא, יש מצב, אבל זה. אבל זה באמת מדהים שיום אחד הם יהיו אנשים, ואני מקווה שהוא יהיה מאושר. הוא יהיה מאושר, הוא יהיה מאושר. כן, מה? עם הורים כמוכן, אין סיבה. הלוואי, הלוואי. אז ברבי, תקשיבי, אנחנו הגענו... מה, זה נגמר? כן, נגיד, הגענו לסיום. בוא נסיים איך שהוא באופטימיות, לא יודעת, שיהיה טוב. אז אני מאחל לך שגם את וגם באספי ודני, המתוק, הילד המתוק הזה, שתהיו בריאים ומאושרים ועשירים. וכן, מה רע? מה? כן, שתהיה פרנסה. תהיה בריא. אני דווקא יש איזשהו רב שכל הזמן אומר, שתהיה בריא ועשיר. אני מת על הברכה. יופי שלך. ברכה מהממת. לא רב עם הרב. די, תסיים. זה ירד בעריכה. ואני כן יכול להגיד לך תודה שבאת לחיי, גם כחברה. דבר אחרון. מה זה משנה? מה זה משנה? גם ככה אנחנו... חשוב לי להגיד לך, אני רואה שלא אמרתי לך את זה מספיק, קובי שר לי בחופה. אוקיי? ואני הייתי ב... זה היה נורא מרגיש. לא, אני רצתי. אני רצתי לחופה. אני גם הגעתי לחופה עם האינומה עליי. נכון. עכשיו... שזה לא קורה בדרך כלל. לא אמורים לעשות את זה. הרב גם אמר לי... למה? את צריכה, כן. אז הרענו, הורדנו, הרענו, לא משנה. אסף צריך. אני פשוט רצתי, אני אמרתי, חבר'ה, בואו, אין לי הרבה זמן. בואו נתקתק את האירוע. אני חושב שלא עצרתי להגיד לך, לא שמעתי בכלל את השיר. אמרתי לעצמי, אחר כך היה את השיר? היה את השיר? הוא שר. אמרתי לו משהו. גם לא ראית שאולי נסתר לך שלום, כי הייתי עם הפרוכת. אז רציתי להגיד לך תודה. לא אמרתי שלום, לא התייחסת אליי. נכון. אם הייתי שם או לא הייתי שם, זה לא... הייתי יכולה ללחוץ פליי ואני הייתי עושה דרינק עם אמילי בבר. מה זה ששמת לי בחופה? מה זה לא מובן מאליו? בסרט זה היה נראה מדהים. זה היה מדהים. חבל שלא היית שם. חבל שלא היית שם. אבל את יודעת, אני החתונה שלך, היא גם זכורה לי כמשהו שבאמת כל כך כל כך מרגש. תראה, נועה מזדקנת. כן, נועה מזדקנת. למה מרגש? זה היה הדייט הראשון של אמילי ושלי. מה? כן, אחרי שאריאל נולדה. זה הפעם הראשונה שיצאנו. וואו. ושתינו. וואו. ונהגנו שיקורים, סתם. ובאמת, כאילו, זה היה, מה פתאום? ולקחנו מונית. ובאמת, כאילו, כל כך נהננו ורקענו. תראה איזה מזל שהכרחתי אותך לבוא. איזה מזל שהתחתנת. מזל שהיה מתואם לך. מזל שהתחתנת. תודה שהתחתנת בחיי. תודה שהתחתנת בחיי. טוב, יקיר. כן. מרבי, תודה רבה שבאת. היה לי כיף. היה מצחיק. יאללה, תסיים את זה, תעשה סגיר. את משהו מופלא, שתדעי. באופן כללי, את בן אדם מופלא. כאילו, את פנסיון מלא של מופלאות. ולפעמים זה קצת יותר מדי. מופלאות, יש מילה כזאת? לא משנה, המצאנו מילה. יאללה. אז תודה רבה לכם. אנחנו נתראה
אנחנו נתראה בעוד תוכניות של תודה שבאת, באת לחיי. הם לא יגיעו לשיא הזה. מי עוד בא? מפה אפשר רק לרדת. מי עוד מגיע? אני לא יודעת מי נמצא עכשיו. מאיפה אני... מה אני אביא יותר טוב מזה? בוא נעשה להם קליף הנגר כזה בפעם הבאה. מה אני אביא יותר טוב מזה? מאיפה אני אשיג את לילי דגה? אני יכול להשיג את לילי דגה? לא. זה גל גדות, היא כתבה לך תגובה. בוא נעשה. לא, זה לא גל גדות. זה גל גדות. בפעם הבאה... בפעם הבאה... נהיה עם איציק מעיריית קריית שמונה. שעובד על סטארט-אפ. די, תעשו אוף. שעובד על סטארט-אפ. מישהו יסגור. זהו, תודה רבה לכם. היה לנו עונג וכבוד להיות איתי שאותי. גם ראה אותי. אני הולך לשנץ מפה. איך לא באה? בכלל, היא צריכה לבוא ולישון. המפיקה פה נרדמה. אילן, אני לא יודע איך אתה אמרו כאן. שמישהו יחבא. שמישהו יחבא. אפשר לקום? די! תודה. מי את אלה שמפוצצים? כן. תודה, אני אחת. אני אחת. השולחן. תודה רבה לכם. תודה. תודה. פלדי פיצוצי את הרעיון.